מה שמך? נטלי וקסלר. מה את עושה בחיים? מכונאית רכב. את מכונאית רכב? אני מכונאית רכב, אני, כן, אני. תגידי, ומה גברים אומרים לך כשהם שומעים שאת מכונאית רכב? לפעמים אומרים לי, את מכונאית? לא יכול להיות, אין מצב. את כולך ככה קטנה? לא, אין סיכוי, לא יכול להיות. או שאומרים לי, אין מצב שאת יודעת יותר ממני. זה לא הגיוני, זה לא יכול להיות. יצא לך פעם שגבר אמר, אני לא רוצה שתעבדי על האוטו שלי? יצא לי שבחורה אמרה לי שהיא לא רוצה שאני אעבוד על האוטו שלי. הסיפור אמיתי לגמרי. בחורה לא רצתה שאני אעבוד לה על האוטו, כי אני מכונאית, והיא רצתה גבר שיעבוד לה על האוטו. אז חבר'ה, קודם כל תקבלו את זה שגם נשים יכולות לעשות כל דבר שגברים יכולים לעשות. חד משמעית. ויאללה, שוויון. נכון. כולם יכולות לעשות הכל, נשים יכולות לעשות הכל בדיוק כמו גברים. תגידי, מי צריך לשלם בדייט ראשון? הגבר, מה זאת אומרת? ברור, מה זאת אומרת? מה שמך?